לפני כמה שנים קשרה אליי אימא, בבכי היא דיברה איתי, אמרה לי, הדס, אני עוקבת אחרייך, אני רואה מה את עושה, יש לי בת רווקה בבית, בת 35. תעזרי לה לצאת מאזור הנוחות שלה ולהגיע למקום אחר, כי היא יושבת בבית. הפכתי את זה ממש לטיפול, זה היה ממש תרפיה בסטיילינג. דרך הדבר הזה היא למדה לאהוב את עצמה, אני מדברת על זה ואני מתרגשת, ממש. ואחרי חודש קיבלתי טלפון מאמא שלה, שהיא התרסה. והיא מתחתנת, ואני, אין לתאר את ההתרגשות, כל ההיפור יגיד לי אם אני אבקיל פה עכשיו, אז כדאי שלא. איך הגעתי לסטיילינג? בגיל 18 חוויתי איזשהו משבר, ההורים התגרשו, ולא אהבתי את עצמי, לא אהבתי את מה שאני לובשת, לא אהבתי את איך שאני נראית, לא האמנתי שאני ראויה בכלל לצאת לעולם. עברתי תהליך מביטול עצמי לביטוי עצמי. ואני משתפת את התהליך הזה ואת המסע שלי בבלוג ובכל מה שאני יוצרת. בגיל 19 התחלתי לעצב שמלות ערב, ואז הרגשתי שאני רוצה קצת מעבר ולתת יותר לנשים, ואז הלכתי לשנקר ללמוד סטיילינג, ומאז אני עושה את זה גם לנשים פרטיות וגם בהפקות אופנה במגזר החרדי. סבתא שהייתה מעצבת אופנה בשנות ה-50, אימא שמתפעלת בוטיק אופנה מהמם ברעננה כבר כמעט 40 שנה, ואני פשוט נולדתי לתוך הדבר הזה. כשהייתי בכיתה ח', נפצעתי בפיגוע. ממש הייתה פציעה קשה, צלקות על הפנים, אף שברו, לסת עליונה שבורה. לא קיבלתי את עצמה, לא קיבלתי את הנראות שלי, היה לי מאוד מאוד קשה. בערך לפני 10 שנים התחלתי להתלבש בצורה מאוד יותר נכונה, יותר מדויקת, בלי שתכננתי ובלי שלמדתי עדיין סטיילינג, והסביבה שלי ראתה את זה בצורה מאוד בולטת, ושלוש חברות שלמדו איתי אמרו לי, וואי, מה לי, את מתלבשת נורא נכון וטוב, אני רוצה שתקחי אותי. אני רצתי מהר לאיזה סדנת סטיילינג שהייתה באזור, למדתי על סגנונות לבוש ומשם יצאתי לדרך. ואז גיליתי עולם, תוך כדי שאנחנו מודדות בגדים, משלמות בכסף, לכאורה הדבר הכי חומרי שיש. כל אחת מהם שיתפה אותי במקום הכי פנימי שלה. כל הדבר הזה היה לי ממש וואו. כשאני עושה סטיילינג, מעבר ללקנות את הבגדים, אני מלמדת אותם מה נכון לגוף שלה, מה הצבעים שלה. כשפעם הבאה שהיא הולכת לקנות בלעדיי מה היא קונה ומה היא לא, שינוי תדמית זה לא אומר שהבן אדם משתנה. אתה לא הופך להיות משהו אחר, אתה משתדרג. כל אחת יש לה חלקים שהיא פחות אוהבת בעצמה, וסטיילינג הוא בעצם מרפא, הוא אוסף. ההתבוננות והמיפוי הוא במה שאני כן אוהבת, ושם אני מעצימה את תשומת הלב ואת התודעה ואת הכל גם, את הכלים גם. הצניעות היא מגבלה או יתרון? אני חושבת שצניעות זה מתנה. שהמקום של הצניעות, של הבדים הצנועים, בא מתוכי, זה אושר גדול. החיבור שלי לעולם האופנה בא גם מקייט מידלטון, הדוכסית מקיימברידג', שהיא אופנתית ומלכותית, מתלבשת מאוד בסטייל, כל העולם עוקב אחרי בחירות האופנה שלה. לא חייבים לחשוף חלקים מהגוף כדי להיות יפות. כל אישה יכולה לבטא את עצמה בצורה שהיא ראויה ומכובדת וצנועה, בלי להתקשר על המקום האישי שבו היא מבטאת את עצמה. באה אליי פעם אחת מישהי לסטיילינג, והיא אמרה לי, אני שוקלת להוריד את המטפחת. מאוד קשה לי, אני לא מצליחה להתאים את הבגדים למטפחות, זה משגע אותי. אמרתי, בוא איתי, עשינו סטיילינג של בגדים, הלכתי איתה למישהי שמוכרת מטפחות, התאמנו לכל הלוקים של המטפחות, היא יצאה, חזרה הביתה, היא אומרת לסיוון, עשית שלום בית. בעלה התרגש, היא התרגשה ואני בסוף בכיתי. לפני כשנה הייתה משפחה יקרה שעשתה תאונת דרכים, והבת שהייתה לקראת גיל בת מצווה, נפצעה מאוד קשה בפנים שלה, ואימא שלה שמעה את הסיפור שלי, וכשאני שמעתי את זה, אמרתי, אוקיי, זה, אני הולכת ממש לפגוש אותן, ובאמת זכיתי גם לעשות עליהן הפקה במגזין פנימה, וגם לפגוש אותם ולעשות לכל אחת מהם סטיילינג אישי. אני רואה אותה היום והיא כזאת יפהפייה ומהממת, זה היה מאוד מאוד חזק. מה החלק הכי מעצבן במקצוע? כשזה הייעוד שלך, כשזה מה שאתה אוהב לעשות, אז אין שום דבר שמעצבן. יש לי ויז'ן כזה שאני רואה את הפרסונה שעומדת מולי, אז אני כבר יודעת לאן זה הולך. אני נורא רוצה לבוא עם כל הווייב ולהעניק את הכל, להרעיף את הכל. לפעמים הלקוח אומר, שנייה, רגע, אני צריך שזה יהיה בקצב שלי. תהליכים זה עסק שצריך לקחת זמן, וזה בסדר. אבל זה הקטע שהוא פחות, הוא יותר קשה לי. הייתה לי לקוחה שעבדה בתפקיד מאוד מאוד בכיר, ולא לקחו אותה ברצינות. והיא אמרה לי, סיוון, אני חייבת להיות ייצוגית, אני חייבת להיות יותר נשית, אני רוצה שיקחו אותי ברצינות. אני עושה את זה איתה כבר כמה שנים, חורף קיץ, היא מגיעה אליי, שולחת לי תמונות, היא אומרת לי, תקשיבי, הייתי היום בישיבה. את לא מבינה איך לקחו אותי, את לא מבינה איך הסתכלו עליי, איך העובדים הסתכלו עליי, זה פשוט משנה הכל. המקום הזה של האופנה הוא מקום שאפשר דרכו לחבר. אני עובדת עם כל ה... בעיקר עם המגזר הדתי, על כל הסקאלה, אבל גם יוצא לי לעשות סדנאות לנשים לא דתיות, וזה ממש איזה כיף, כי יש כל כך הרבה חיבור
ויש כל כך הרבה דברים שהם כל כך דומים, וזה ממש מדהים לראות איך כולנו, בסך הכל, בסופו של דבר, רוצות להיות יותר מחוברות לעצמנו. להתחבר למקום הפנימי והחיצוני שלנו, לגוף ולנפש. יש לי חברים שהם לא קרובים אליי בדעה הפוליטית, הם לא קרובים אליי באורח החיים, ואנחנו עדיין, יש לנו את המשותף הזה שהוא המון, שהוא עושה חיבור כזה גדול וכזה כיפי וכזה בעל משמעות. אנחנו נמצאים היום במציאות שהתרבות מובילה לאיזשהו מודל יופי מאוד מאוד מוגדר ומסוים, 90-60-90, רזון כלשהו, ואני רואה כמה זה נוגע בנערות שלנו היום בצורה כל כך כל כך לא פשוטה. לבחור, להסתכל על עצמי לא בראייה הזאת, ובראייה חיובית וטובה כמו שאני. זה כל כך לא פשוט, אני רואה את הכאב של בנות בעיניים, הן ממש עם דמעות. היום נשים יודעות, ברגע שיש להן דימוי גוף חיובי, הן אוהבות את איך שהן לראות ואת מה שהן לובשות, ומציגות את זה הלאה לעולם. יש כל כך הרבה כלים פרקטיים ופשוטים שכל אישה יכולה לעמוד מול המראה ולומר לעצמה כמה היא נפלאה וכמה היא מדהימה, ולאורך זמן זה מחלחל לתודעה שלנו ומשפיע על דימוי הגוף שלנו. הערך העצמי והאהבה העצמית היא מגיעה הרבה יותר עמוק ממה שעושים את זה, שזה רק החיצוניות ורק הבגד. בכל גזרה, בכל מצב צבירה, בכל סוג שיער, להיות את קודם כל. החיצוניות משפיעה על הפנימיות, זה דבר ראשון. כשאת יוצאת בבוקר עם לוק שאהב, את יכולה לכבוש את העולם. וכשאת לבושה טוב, כשאת לבושה כמו שאת אוהבת, כשאת מרגישה טוב עם עצמך, עצמך. אני מרגישה שהמקצוע הזה בחר בי, יש לי היום את הזכות, אחרי שעזרתי לעצמי לעזור לנשים שאני מלווה אותם בתהליכים של סדנאות, זה לא רק יום קניות עם סטייליסטית, זה ממש מסע אישי נשי מלב אל לב, להבין איזה אישה אני רוצה להיות, וממש לקחת אותה צעד אחר צעד בדרך לקניית המלתחה שלה. קיבלתי כישרון של אופנה, של אסתטיקה, של כל מה שקשור לעולם הזה, לנצל אותו, לעשות את הייעוד שלי, את השליחות שלי, ולהנגיש אותה למגזר החרדי, להראות איך אפשר להתלבש גם צנוע וגם יפה וטרנדי, וכל הדברים שיכולים להיות למגזר הלא חרדי, אפשר להנגיש אותו למגזר החרדי. בוודאי שזה גם שליחות, בלשמח נשים, בלשמח אנשים, להעצים את הבן אדם שעומד מולי. אני ממש מרגישה שזה שליחות בחיים שלי, והלוואי שאני אזכה לתת לכמה שיותר אנשים, לכמה שיותר נערות את הכוח הזה, ואת העוצמה הזאת, ולהבין כמה הן מיוחדות ויפהפיות, אחת אחת.